שלום לכולם, אנחנו בשיעור השבועי על פרשת השבוע. פרשת השבוע היא פרשת כי תישא, אבל אנחנו נמצאים בתוך ארבע פרשיות של חודש אדר או מסביב לחודש אדר, ולכן השבת אנחנו נוציא שני ספרי תורה. בראשון נקרא את פרשת השבוע שהיא פרשת כי תישא, אבל הספר השני קוראים בו את פרשת פרה, שזה העניין של פרה אדומה. נסביר עוד מעט למה קוראים את זה בדיוק בשבת הזאת. בכל מקרה, אנחנו הולכים לדבר פה על דבר מאוד מאוד גדול, וזה העניין של טהרה מטומאת מת. כידוע, מאז חטא אדם הראשון, יש מוות בעולם, וכל בני האדם בעולם שנולדו צריכים למות. אבל זה לא היה המצב הראשוני. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, אז הוא ברא אותו על מנת שהוא יחיה, לא על מנת שהוא ימות. אבל הוא נתן לו את הבחירה, ובבחירה הזאת האדם בחר בדבר שגרם לכך שהוא יצטרך למות. נאמר לאדם הראשון לפני שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, כי ביום החולך ממנו מות תמות. הנושא של חטא אדם הראשון הוא סיפור גדול מאוד, יצא לנו לדבר עליו באריכות, בהרחבה, בווריאציות שונות, יש הרבה שיעורים ברשת על זה, בעיקר בפרשת בראשית, אבל גם בהרבה פרשיות אחרות שיש נגיעה בעניין. בכל מקרה, ההשלכה של העובדה שיש מוות בעולם, היא הדבר שנקרא טומאת מת. המת הוא אבי אבות הטומאה, ו... זה פחות או יותר הרקע לנושא שעליו נדבר היום. את השיעור הזה אני רוצה להקדיש לעילוי נשמתה של אמו של אחד מידידינו הטובים בארץ ישראל, שדואג להרבה מאוד דברים שגורמים להפצת התורה. אז הואיל והיורצייט של אמו יהיה ביום חמישי, אז נקדיש את ההרצאה הזאת לעילוי נשמתה של אסתר בת יוסף ואלמה עליה השלום, תהיה נשמתה צרורה בצרור החיים. בואו נראה רגע כבר בהתחלה את העניין של המשמעות של הפרשה הזאת שנקראת פרשת פרה. אני רוצה לקרוא מתוך כמה שורות מתוך ספר התודעה שמעריך מאוד בעניין, אבל הוא נותן פה כמה דברים, הוא לא יקרא את הכל, את הדברים המרכזיים של הרקע, שהם הרקע לעניין פרשת פרה. אז ככה, פרשת פרה היא השלישית שבארבע הפרשיות. פרשת פרה היא הפרשה שקוראים בשבת הסמוכה לפרשת החודש, והן מפסיקים בין שתי הפרשיות האלה. פרשת החודש, זה הפרשה הרביעית בתוך סדרת ארבע הפרשיות, תמיד קוראים לפני ראש חודש ניסן. אם ראש חודש ניסן יוצא בשבת, אז קוראים את זה בשבת של ראש חודש. השנה ראש חודש ניסן יוצא ביום ראשון, ואנחנו נקרא את פרשת החודש בשבת הבאה, שזה שבת ויקל פקודי. לכן הפרשה שלפני זה, שהיא פרשת כי תישא, היא הפרשה שתמיד קוראים אותה לפני פרשת החודש, וזה פרשת פרה. בשבת פרשת פרה מוציאים בבית הכנסת שני ספרי תורה. באחד קוראים שבעה אנשים בפרשת השבוע, השנה זה פרשת כי תישא, ובשני קוראים במפטיר בפרשת פרה אדומה, בסדר זאת חוקת התורה, זה הקטע הראשון של פרשת חוקת בספר במדבר. למה קוראים את זה לפני כניסתו של חודש ניסן? עניין קריאה זו קודם ניסן כדי להזכיר ולהודיע לכל מי שנטמע באמת להיטהר מטומאתו. בזמן שבית המקדש היה קיים, אז היה עניין של הקרבת קורבן פסח בי"ד בניסן. זו חובה על כל אחד מישראל לאכול כזית מקורבן פסח בזמן שהיה בית מקדש. אבל קורבן פסח הוא קורבן, הוא נקרא קודשים קלים, ואסור לאדם תמה לאכול ממנו. ולכן, אדם שנטמע בטומאת מת,
צריך להיטהר לפני, כדי שהוא יוכל להיות, לאכול קורבן פסח. והוא צריך לעשות את כל ההשתדלות, כי מי שלא אוכל קורבן פסח במזיד זה עונש כרת. לכן זה דבר מאוד מאוד חשוב, ובגללו היו מטריעים על העניין ומזרזים את כל האנשים שאולי במשך השנה נטמעו בטומאת מת, שיתהרו את עצמם. כדי להזכיר ולהודיע לכל מי שנטמע באמת להיטהר מטומאתו, כדי שיוכל להקריב קורבן פסח במועדו. והקדימו לזרז על כך קודם ניסן, לפי, אז למה כל כך מוקדם? לפי שהרחוקים מירושלים כבר התחילו לצאת מעריהם בראש חודש ניסן לעלות בירושלים, המקום המרוחק ביותר במרחק הליכה מירושלים, מרחק הליכה, רכיבה, היה מרחק של שבועיים. ולכן מי שרצה להגיע להקרבת קורבן פסח היה צריך לצאת כבר בראש חודש ניסן. ולכן עוד לפני ראש חודש ניסן היו מזהירים על העניין הזה באמצעות קריאת התורה, שבה כולם מתכנסים בבית הכנסת. ובעוד שכל איש בעירו ובתוך קהלו, מזכירים לו שאם נטמע באמת, שיתאר תחילה באפר הפרה, ואז יוכל להקריב את קורבנו בפסח ראשון, ולא יידחה לפסח שני. וכל הנטמע באמת, אינו יכול להקריב קורבן, אלא אם כן יזו עליו מימי החטאת שנעשו עם אפר הפרה, ביום השלישי לטומתו וביום השביעי. ובשמיני הוא טהור להיכנס למקדש ולאכול בקודשים. אוקיי, אז כל זה היה טוב בזמן שבית המקדש היה קיים. היום אין לנו בינתיים בית מקדש, עד שיבנה במהרה בימינו. אז למה אנחנו צריכים להתריע היום או להזכיר היום לאנשים את העניין של פרה אדומה? הרי ממילא אי אפשר להיטהר מטומאת מת. ואף על פי שבעוונותינו חרב בית המקדש ואין לנו קורבן ולא טהרה לאכול מבשר הקודשים, אנו מחזיקים בתורת הטהרה ולומדים מצוותיה ודיניה ועוסקים בהם בזמנם, ונחשב לנו כאילו התאהרנו מתאומותינו והכשרנו את עצמנו להקריב קורבנותינו במועדם. כאן הוא מתכוון למשהו שמופיע למעשה בנביא, הגמרא מדברת על זה, ונשלמה פרים שפתנו, את אותם פרים שאנחנו לא יכולים להקריב, אנחנו משלימים, משלמים, משלימים באמצעות אמירת הדברים. בלי להיכנס עכשיו לפרטים, שדות של הבחירה האנושית הם בשלוש רמות, במעשה, בדיבור ובמחשבה. על המצוות כתוב, אלה המצוות אשר אנוכי מצווה אתכם לעשות אתכם. במקום שאנחנו לא יכולים לעשות, לא מחמת עצלות או אי רצון, אלא מחמת אי יכולת, כמו למשל אי אפשר להקריב קורבנות, אז אנחנו לא יכולים לבצע את המצווה ברובד המעשה, ואז אנחנו מרימים אותה אל רובד הדיבור, שבזמן שהמעשה הוא אפשרי אי אפשר לצאת ידי חובת בדיבור, אבל כשהמעשה הוא לא אפשרי, אז אנחנו, זה המשמעות של ונשלמה פרים שפתנו, שבאמצעות שפתנו, אמירתנו, דיבורנו, אנחנו משלימים את מה שלא ניתן לעשות ברובד המעשה. אוקיי, ולכן אנחנו מחזיקים בתורת הטהרה למרות שאין לנו אפשרות להקריב קורבן פסח, ולומדים מצוותיה ודיניה ועוסקים בהם בזמנם, ונחשב לנו כאילו התאהרנו מתאומותינו והכשרנו עצמנו להקריב קורבנותינו במועדם. אוקיי, עכשיו שימו לב לעניין הבא. ואמרינן בירושלמי, כתוב בתלמוד ירושלמי כך, בדינו שתקדים פרשת החודש לפרשת פרה אדומה, שבאחד בניסן הוקם המשכן, שזה ראש חודש, ובשני לו, בבית בניסן, נשרפה הפרה הראשונה. ולמה, בתקופת משה רבנו, ולמה אמרו להקדים פרה אדומה? לפי שהיא טהרתן של ישראל. אז זה משפט מפתח, לפי שהיא טהרתם של ישראל. פרה אדומה היא טהרתם של ישראל, היא מטהרת את עם ישראל. במשפט הזה, המשפט יותר טעון ממה שהוא נראה. נראה בהמשך. לפי שהיא טהרתם של ישראל, כדי שלא יהיו נדחים לפסח שני. וכתוב בספרים, שימים אלה שקודם הפסח מסוגלים לזכות בהם לרוח טהרה. כשם שישראל עוסקים אתה בפרשת פרה, והיו עוסקים בטהרתם קודם הקרבת קורבן פסח, בזמן שבית המקדש קיים, היה קיים, הכל הולך אחר השורש. אז כמו שאנחנו מטהרים, מנקים את הבית מהחמץ, אז יש לנו הזדמנות בימים האלה לטהר את עצמנו או להתכונן לקראת מציאות של טהרה. לא יצריך התורה טהרה באפר פרה אדומה, אלא לטמאי מתים בלבד. לא כל, כי יש הרי סוגים שונים של טומאות. רק טמא מת צריך את הזעת אפר פרה אדומה ביום השלישי והשביעי לטהרתו. בואו נראה. לא יצריך התורה טהרה באפר הפרה, אלא לטמאי מת בלבד. כל הנטמא בטומאה אחרת עולה מטומאתו כדרכו באמצעות טבילה, כפי שמפורש עליו בתורה, ואינו זקוק למי חטאת לטהרתו. אבל הנטמא באמת אינו נטהר לעולם עד שיזו עליו מאפר פרה,
ממאה חטאת בשלישי ובשביעי לטומאתו. מצווה זו ניתנה לישראל בראש חודש ניסן מן השנה השנייה לצאתה ממצרים, ביום הקמת המשכן, שהיו בהם טמאי מתים והיו צריכים להיטהר ולהקריב פסחיהם. ומלבד טהרת הפרה מטומאת מת, ניתנה גם לכפר על מעשה העגל, שזה החטא הלאומי של כלל ישראל, לאחר שהקדוש ברוך הוא התפייס עם ישראל אחר חטא זה, וציווה להם לעשות לו משכן, ושכנתי בתוכם, נתן להם מצווה זו כדי להיטהר לגמרי מכל טומאה שדבקה בהם מטומאת מת ומטומאת כל עבודה זרה, שהיא שורש המיטה בעולם. למה עבודה זרה היא שורש המיטה בעולם? מכיוון ש... שוב, אם נחזור לחטא אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא ציווה את אדם הראשון לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע, ואם הוא היה שומע לו, הוא היה ממליך אותו, מקבל אותו עליו, מקבל את סמכותו של הקדוש ברוך הוא עליו. זה שהוא שמע לנחש, והנחש אמר, אף כי אמר אלוקים לא תאכלו, אני אומר לכם כן תאכלו, ברגע שהם שמעו לנחש, הם שמעו לכוח אחר, וזה נקרא עבודה זרה. הם שמעו לקול אחר, הפוך מקולו של הקדוש ברוך הוא. לכן זה שורש עניין עבודה זרה. שהרי טהרת אפר הפרה היא גם כן טהרה מכל טומאת עבודה זרה, שלא תישאר דבוקה בנפש האדם מישראל. ומפני שמעשה הפרה האדומה הוא שורש הטהרה בישראל, לכן עשו בו מעלות יתרות בטהרה, שכל דבר ששורשו טהור לגמרי, אפילו נפלה טומאה אחר כך בענפיו, שוב אין הטהרה נפגמת. וכן אתה אומר בפרה אדומה שבאה לטהר מטומאת מת. שאף על פי שמקילים לפעמים בדיני טומאה, כיוון שבאו לעשות שורש לטהרה, כי עוד פעם, מועיל והמת, נראה בהמשך, הוא אבי אבות הטומאה, אז הטהרה מטומאת מת היא אבי אבות הטהרה. שורש עניין הטהרה. החמירו בו חומרות רבות ועשו במעלות של טהרה שאין למעלה מהם יותר, לאחר שהשורש הראשון של הטהרה נעשה כבר בכל ההרחקות הגדולות ביותר, עד שידעו בתכלית הבירור שאי אפשר בעולם שדווקא בו, שאי אפשר בעולם, זאת אומרת לא ייתכן דבר כזה, שדווקא בו, דווקא בו טומאה כלל. לפיכך, כשבאו לעשות מצוות פרה אדומה שהיא שורש הטהרה בישראל, עשו בכל מעשיה ובכל עושיה, כל מי שעוסק בהכנתה, הרחקות יתרות, עד שידעו בבירור ובתכלית הידיעה שלא נגעה בהם הטומאה, משום צד ובשום אופן. אוקיי, אז זו הקדמה כללית מאוד לעניין הזה שנקרא טומאת מת וטהרה מטומאת מת. עכשיו, בואו ניגש ונראה דבר מאוד מרתק לסוגיה עצמה, לפסוקים עצמם בתורה. נראה בהתחלה את שני הפסוקים הראשונים. זה כאמור, הקטע הראשון של פרשת חוקת, שם מבואר כל העניין הזה, ולכן זה נקרא פרשת פרה, כי זה הנושא, הפרשה, המקום בתורה שבו הפרשה הזאת נמצאת זה פרשת חוקת, אבל הנושא המדובר נקרא פרשת פרה. אוקיי, אז כך כתוב. ספר במדבר, פרשת חוקת, פרק י"ט, הפסוקים הראשונים. וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור. זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור. דבר אל בני ישראל, ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול. הפתיחה כאן היא פתיחה שטעונה הסבר. וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור. זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור. הכותרת הזאת, זאת חוקת התורה, היא לכאורה לא מדויקת. יש בתורה 613 מצוות. מצוות פרה אדומה היא אחת מ-613 המצוות. עכשיו, כבר הזכרנו בעבר שהמצוות בתורה מחולקות למצוות, לחוקים ולמשפטים, אז יש חוקים בתורה. לכאורה, מצוות פרה אדומה כאמור היא אחת מתרי"ג המצוות, והיא מכלל החוקים, נראה בהמשך. אז למה אם כן התורה אומרת כאן, זאת חוקת התורה? זאת חוקת הפרה. גם זה כתוב בלשון נקבה, זאת חוקת התורה. הפרה היא גם פרה ולא פר. זה צריך להיות דווקא ככה. וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, זאת חוקת התורה. אז אחד מהדברים שצריך להבין זה למה זה נקרא חוקת התורה, וזה דבר מאוד מהותי, תראו בהמשך, או בסוף השיעור, למה זה מאוד מאוד משמעותי, ההגדרה הזאת למצוות פרה אדומה כחוקת התורה. כאילו שהמצוות הפרה, מצוות פרה אדומה כוללת את כל התורה כולה. זאת חוקת התורה. אשר ציווה השם לאמור, דבר על בני ישראל,
דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה. שימו לב, בפסוק הראשון כתוב שהקדוש ברוך הוא מדבר אל משה ואל אהרון. ועכשיו הוא לא אומר להם, דבר אל בני ישראל ויקחו עליכם פרה אדומה, אלא אליך. הוא מדבר למשה. למה למשה ולא לאהרון? ויקחו אליך. חוץ מזה, בכלל למה צריך את האליך? ויקחו פרה אדומה. מה זה אליך? ויקחו פרה אדומה תמימה. אז היא צריכה להיות פרה, נקבה. היא צריכה להיות אדומה. אדומה לגמרי. זה דבר די נדיר. זה לא דבר בלתי אפשרי, אבל זה די נדיר. פרה אדומה, הכוונה היא שכל כולה אדומה, אין בה אפילו שתי שערות שחורות. או בצבע אחר, לבנות, או אינני יודע מה. היא צריכה להיות אדומה. פרה אדומה תמימה, תמימה שלמה, אבל זה נכון לגבי כל קורבן, לא מקריבים שום קורבן שהוא לא תמים. אשר אין במום, אשר לא עלה עליה עול. אשר לא עלה עליה עול, שלא השתמשו בה, כי בעבר, בזמן הקדום, בלי טרקטורים, אז השתמשו בפרים, בפרות, בשברים, כדי לחרוש שדות, או כדי לשאת מסעות. הפרה הזאת חייבת להיות כזו שמעולם לא השתמשו בה לשום שימוש של חול. ויש עוד פרטים, אבל אנחנו רוצים רגע להתמקד כאן, ובואו נראה רגע מה רש"י אומר על המילים זאת חוקת התורה. וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, זאת חוקת התורה, אומר רש"י. רש"י מביא את המדרש כמובן. לפי שהשטן ואומות העולם מונים את ישראל, מה המצווה הזאת? ומה טעם יש בה? כלומר, רש"י נדרש לשאלה, למה דיני פרה אדומה נקראים חוקה? למה זה חוקה? מכיוון שהשטן ואומות העולם, השטן הכוונה היא יצר הרע. הגמרא במסכת בבא בתרא אומרת, ראינו את זה בעבר כמה פעמים, סוף מסכת, סוף פרק ראשון של בבא בתרא, הוא יצר הרע, הוא שטן, הוא מלאך המוות. זה אותו כוח. הכוח הזה בקבלה נקרא סיטרא אחרא. יש לו שלושה תפקידים. אחד מהתפקידים זה הוא מגיע כיצר הרע לאדם, והוא גורם לאדם לרצות להימשך לדברים לא טובים. וטהרה וקדושה, שזה מה שאנחנו צריכים להיות, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, קדושים תהיו כי קדוש אני השם. אנחנו צריכים להיות קדושים, אנחנו צריכים להיות טהורים. יצר הרע שבקרבנו, של כל אחד, בקרב כל אחד ואחד מאיתנו, מושך אותנו לכיוון הפוך מטהרה ולכיוון הפוך מקדושה. והוא אחרי זה גם מסתין, מקטרג, הנה עם ישראל הם לא עם מיוחד, הם כמו כל העמים, הם לא יותר קדושים, הם לא יותר טהורים. אז מכיוון שהשטן ואומות העולם, אומות העולם זה הגויים, אומות העולם, מונים את ישראל, מונים את ישראל זה הונאת דברים, כלומר הם מקנטרים אותנו. הם באים ואומרים, אדם הוא יצור אינטליגנטי, בעל שכל. ולכן, אתם, מה אתם עושים כשאתם עושים את העניין הזה של פרה אדומה? הדבר הזה מנוגד לגמרי לשכל. השכל לא מחייב אותו, השכל אפילו מחזיב אותו. זה לא מובן הדבר הזה. והנה אתם, שאתם מתיימרים להיות עם חכם ונבון, נכון? עם ישראל זה עם חכם ונבון. אז הנה, פה אתם מוכיחים שאתם לא חכמים. כי השכל לא מבין את העניין הזה, ולא רק שהוא לא מבין, הוא אפילו מחזיב אותו, עוד מעט נראה את הקושי שיש בעניין פרה אדומה. במילים אחרות, כל המצווה של פרה אדומה והאפשרות להתאר מטומאת מת, לא, זה דבר שהשכל האנושי לא תופס אותו. ואז באים אומות העולם ואומרים לישראל, אתם עם חכם ונבון, הנה אתם פועלים נגד השכל. בא השטן, קודם כל הוא בא בתור יצר רע, אבל הוא עושה את זה כדי שיהיה לו כוח ללכת ולהסתין בבית דין של מעלה, והוא גורם לעם ישראל להרהר בעצמו, רגע, מה כל הסיפור הזה באמת? זה לא מסתדר לי עם השכל. אז לפי שהשטן ואומות העולם מונים את ישראל, לומר מה המצווה הזאת ומה טעם יש בה, לפי כך כתב בה חוקה, גזרה היא מלפניי ואין לך רשות להרהר אחריה. אז מה באמת התשובה על העניין הזה? התשובה היא, שימו לב, זה דבר מאוד חשוב, אני רוצה להסביר אותו קצת יותר במפורט, כי יש לזה השלכה עצומה לגבי האופן שבו אנחנו תופסים את עצמנו, את היהדות ואת התורה ואת הקשר בינינו לבין אלוקים. יש מצוות בתורה שנקראים בשם חוקים. אחד
דוגמאות הקלאסיות זה פרה אדומה. עכשיו, מה זה חוק? חוק זה דבר שאין בו מהלך שכלי. כלומר, השכל האנושי לא תופס את ההיגיון ואת הסיבה שלו. זה לא שאין לו סיבה, וזה דבר מהותי. זה לא שאין לו סיבה. הקדוש ברוך הוא לא ציבה אותנו סתם דברים. לכל דבר יש סיבה. אלא שהשכל שלנו, השכל האנושי, שיש לו מעלות גדולות מאוד, הוא באמת מסוגל להבין הרבה מאוד דברים, אבל הוא לא מסוגל להבין הכל. צריך לדעת את זה כיסוד מוסד. זה המחסום הגדול. השחצנות האנושית של הרבה מאוד אנשים, בעיקר מאומות העולם, אבל לצערנו, שוב, הרבה מאוד יהודים נמצאים בגלות אצל אומות העולם, והם חושבים בצורה גויית, בצורה לא... יש שחצנות אדירה, נוראית, שגרמה אגב גם לתחומים של חולין להיתקע הרבה מאוד זמן מבחינה היסטורית, בגלל היציאה מאותה תפיסת עולם שגויה, שחצנית. והיא מה? מה שאני לא מבין, לא קיים. זאת הייתה תפיסת עולם שבמשך שנים עיכבה את המדע מלהתקדם. השכל צריך להבין הכל. מה שהוא לא מבין פשוט איננו, לא קיים. וזה זה, זה שקר, זה לא נכון, זה גאווה. השכל האנושי מסוגל להבין הרבה דברים, אבל יש הרבה דברים שהוא לא מסוגל להבין. מכיוון שהעולם נברא על ידי ריבונו של עולם, עם השכל האלוקי. ואומנם אנחנו בצלם אלוקים, אבל אנחנו לא ממש אלוקים. יש לנו נקודות דמיון לקדוש ברוך הוא, אבל ברור שההשגות וכביכול השכל האלוקי גדול לאין ארוך מהשכל שלנו. והשכל האלוקי ברא את הבריאה, ובבריאה יש דברים שכדי להבין אותם, או להבין את המהלך בהם, צריך את השכל האלוקי. והשכל האנושי לא מגיע לשם, לא שלי ושלכם, אלא של כל בני אדם בעולם, אם ניקח ונצרף את כל האנשים עם השכלים הכי מדהימים שהיו, מבחינת האיכות שלהם, כן? את כל האנשים הכי מבריקים והכי חכמים שהיו בעולם משחר ההיסטוריה ועד היום. ונצרף את יכולת ההשגה השכלית שלהם להשגה שכלית של אדם אחד. כמה שכל יהיה פה? המון. עדיין, עם השכל הכי גדול הזה, יש דברים שנמצאים מעל השכל הזה. כלומר, ההבנה שהעולם נברא על ידי ריבונו של עולם, שהוא כל יכול, וממילא ההשגה השכלית שלו לא מוגבלת, היומרה שלנו להבין את ההשגה השכלית הבלתי מוגבלת באמצעות שכלנו המוגבל, היא מופרכת. היא מופרכת. וככל הנראה בין היתר, בשביל זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, שחלק ממצוותיה הם מצוות שנמצאות מעבר לשכל האנושי, ואנחנו מקיימים אותם אף על פי כן, ובזה שאנחנו מקיימים אותם אנחנו מבינים, אנחנו מסכימים או מודים שהשכל שלנו הוא שכל נברא, והקדוש ברוך הוא כביכול שכל בורא, ואנחנו משעבדים את עצמנו אל הכוח שיצר אותנו, שהוא מקורנו, מקור סיבתנו, מקור הווייתנו, וזה המשמעות של קבלת מלכות השם. אנחנו מבינים שאתה יותר חכם מאיתנו, ואין לנו שום בעיה לעשות דברים גם אם אנחנו לא מבינים אותם, לא כי אין להם סיבה, אלא כי השכל שלנו מסוגל להבין רק דברים בתוך הבועה של עולם הסיבה מסובב, יש דברים שנמצאים מעל זה, ופרה אדומה נמצאת מעל זה. עכשיו בואו ננסה קצת להבין איפה הבעייתיות בפרה אדומה, איפה כאילו הדברים מחזיבים את השכל? ואז ניכנס לעובי הקורה. בכל מקרה, זה מה שרשי כאן אומר, והרחבתי בזה קצת כדי פשוט להסביר יסוד שהוא קשור לא רק לפרה אדומה, אלא בכלל לתפיסת העולם הנכונה של היהדות. אז נראה שוב את רשי. זאת חוקת התורה, לפי שהשטן ואומות העולם מונים את ישראל, לומר מה המצווה הזאת ומה הטעם יש בה, לפיכך כתב בחוקה, גזרה היא מלפניי ואין לך רשות לערער אחרי. הכוונה היא, לא שאין לך רשות, זאת אומרת, אל תשאל שאלות. אלא תבין שאין טעם לשאול שאלות, מכיוון שגם אם תשאל את השאלה, אין יכולת בהשגת השכל שלך להבין את זה. קבל את זה כי אני אמרתי, סמוך עליי. מה הבעיה? מה זאת אומרת, מה המצווה הזאת ומה טעם יש בה? אז רש"י מצטט את המדרש. בואו נראה עכשיו את המדרש עצמו. ודבריו של רבנו בחיי, הוא מצטט את המדרש הזה, בואו נראה.
מדרש תנחומה, בתחילת פרשת חוקת. אז המדרש אומר ככה, ארבעה דברים יצר הרע משיב עליהם. הוא כתיב בהם חוקה. אשת האח, כלאיים, שעיר המשתלח, פרה אדומה. אני אסביר אותם קצת. אשת האח היא מכלל העריות שאסורות לנו. אז אסור לאדם להתחתן עם אחותו. אסור לאדם גם להתחתן עם אשת אחיו, כי אשתו כגופו. אסור לאדם להתחתן עם אשת אחיו. היא אחת מן העריות האסורות. אבל אם אשת האח חלילה לא ילדה לאח ילדים, והוא נפטר בלי ילדים, אז התורה מצווה שאחיו ייבם, כל הנושא של יבמה. אז מה זה לייבם? לייבם זה לשאת את אשת האח. איך זה מותר? זה לכאורה נראה דבר להיפוכו. מצד אחד התורה אומרת שאשת האח היא כמו אחות, מצד שני, אם האח חלילה נפטר ללא ילדים, אז יש מצווה לאח לייבם את גיסתו. אז זה לא מובן. כלאיים. כלאיים לא אסור צמר ופשתים יחדיו, אבל בציצית. כלאיים מותרים, ובגדי כהונה כלאיים מותרים. שעיר המשתלח, אסור להקריב קורבנות מחוץ לבית המקדש, אבל שעיר המשתלח ביום הכיפורים שולחים אותו לעזאזל המדבר, ושם בעצם הוא לכאורה מוקרב מחוץ, וזה נראה כאילו שהוא מוקרב חלילה לעבודה זרה. ככה זה נראה, הוא הולך לעזאזל, שזה עבודה זרה. נראה כעבודה זרה. פרה אדומה. אז אלה ארבעה דברים שהמדרש מונה. עכשיו, בכל אחד מהם יש את העניין שלו, אנחנו נתמקד בפרה אדומה. תראו מה אומר רבנו בחיי. פרה אדומה. פרה אדומה דתנן, זאת אומרת, הוא מביא את המדרש. דתנן, כל העוסקים בפרה מתחילתה ועד סוף מטמאים בגדים, והיא עצמה מטהרת הטמאים. אז הדבר הזה, ההיפוך הזה, שמצד אחד, אפר פרה אדומה הוא הדבר היחיד שיכול לטהר מהטומאה החמורה ביותר שהיא טומאת מת, אבל כל מי שעוסק בהכנת הפרה, הכנת אפר הפרה, נטמא מעצם זה שהוא מתעסק בזה. זהו שאמר הכתוב, אומר המדרש, זה שאומר הכתוב מביא פסוק בספר איוב, מי ייתן טהור מטמא לא אחד? איך טהור יכול לצאת מטמא? הרי זה דבר והיפוכו. אבל יש דבר כזה. אחד, כלומר ריבונו של עולם, הוא זה שיכול להוציא טהור מטמא. והמדרש ממשיך ונותן דוגמאות כגון אברהם מטרח. טרח היה עובד עבודה זרה. הקדוש ברוך הוא הוציא מתוכו, ממנו את אברהם. אז זה נקרא שהקדוש ברוך הוא נותן טהור מטמא. חזקיהו מאחז. אחז היה מלך רשע. חזקיהו היה מלך צדיק. מרדכי משמעי. ישראל מאומות העולם. העולם הבא מן העולם הזה. אז אנחנו רואים, הוא נותן פה במדרש סדרה של דוגמאות של דבר והיפוכו, בלי שעכשיו אני אכנס לפרטים למה כל אחד מהם הוא דבר והיפוכו, והנה יש אפשרות להוציא טהור מטמא. מי עשה כן? מי ציווה כן? מי גזר כן? לא יחידו של עולם? לא אחד? זאת אומרת, שמע ישראל שמע כן השם אחד? בעומק של הדבר, הקדוש ברוך הוא אחד, והוא השורש של כל המציאות כולה, של החלק הפוזיטיבי שלה והחלק הנגטיבי שלה. והוא לוקח את החלק הנגטיבי ומתוכו מוציא דבר פוזיטיבי. הכל נובע מהאחדות, כי באחדות אין שניות. אז הבורא הוא אחד. כשהוא ברא את הבריאה, בבריאה יש שניות, יש דבר והיפוכו. אבל בשורש של הדברים, בריבונו של עולם, שהוא השורש של הבריאה, נמצא השילוב הזה שמתוכו הוא יכול לקחת מן הטמא ולהוציא ממנו את הטהור. זה המדרש. אומר על זה רבנו בחיי, וכאן הוא מגדיר את הבעייתיות שיש בעניין של פרה אדומה. באר לנו המדרש הזה החידוש הגדול הנמצא בארבע מצוות אלו שנקראות חוקות. וכל שכן במצוות פרה שיש לתמוע עליה, שהיא בעצמותה ובגופה, כוללת דבר והיפוכו, טומאה וטהרה, וזה הקושי. הקושי הוא שבפרה עצמה יש דבר והיפוכו, טומאה וטהרה. איפה הטומאה בה? שהיא מטמאה כל העוסקים בה. כל מי ששוחט את הפרה, מי ששורף את הפרה, מי שאוסף
את אפר הפרה. מי שמערב את אפר הפרה בתוך המים, אותם מים חיים בתוך התהליך הזה, כל אלה נטמאים. שהיא מטמאה כל העוסקים בה, והיא מטהרת הטמאים באפרה. אבל אחרי שהיא נשרפת לחלוטין, כשלוקחים את האפר ומזים אותו על טמא, הוא נטהר. ואפילו אבי אבות הטומאה, כגון חרב וכל שאר מיני מתכות שנגעו באמת, שיש להם דין של אבי אבות הטומאה, הרי הם טהורים מטומאתם בהזעת שלישי ושביעי. ואיך אפשר להמציא טהרה מתוך טומאה? ומי יכול להוציא טהור מטמא? לכן הביא את הפסוק, מי ייתן טהור מטמא? לא אחד, אלא ריבונו של עולם שהוא אחד. טוב, אז זה הקושי. הקושי בעניין פרה אדומה זה שזה נראה לא מובן. כי טומאה וטהרה זה שני דברים הפוכים. בהמשך, אם יהיה לנו זמן, ננסה טיפה לחדד את ההבחנות, את ההגדרה של טומאה מול טהרה, אבל זה לגמרי שני הדברים הכי הפוכים שאפשר להעלות על הדעת. והנה הם נמצאים שניהם בגופה ובעצמותה של הפרה, כמו שאומר פה רבנו בחיי. עד כדי כך. ופה אני רוצה להראות מדרש, ותראו בהמשך כמה עמוק הרעיון שהמדרש הזה מביא. מדרש רבה, בתחילת פרשת חוקת. זאת חוקת התורה. רבי יצחק אמר, הוא מצטט פה פסוק בספר קהלת. קהלת הוא אחד משלושת הספרים שכתב שלמה המלך. שלמה המלך היה האדם החכם ביותר בעולם אי פעם. לפניו לא היה חכם כמוהו, ואחריו עד סוף הדורות לא יהיה אדם חכם כמוהו. בקצרה אני רק אומר, כששלמה התמנה למלך הוא היה מאוד מאוד צעיר, הוא היה בן 12 שנה, אבל כבר אז הוא היה חכם ברמה מסוימת. התנ"ך מתאר שהקדוש ברוך הוא התגלה אליו ושאל אותו, מה אתה רוצה שאני אתן לך? שאל ממני, מה אתה רוצה אני אתן לך? איזה מתנה שאתה רוצה? ושלמה המלך הצעיר, שהיה כבר חכם אז, אבל הבין שיש דבר אחד שהוא צריך יותר מכל דבר אחר. והדבר שהוא ביקש זה לא עושר, לא כבוד, לא אריכות ימים, אלא דבר אחד. הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי חוכמה. עכשיו הוא כבר היה חכם. הכלל הוא, תן לחכם ויחכם עוד. רק אדם חכם מבין את ערכה של החוכמה, ומבין שכמה שהוא חכם, אין סוף לחוכמה, והוא רצה עוד יותר חוכמה. למה הוא רצה חוכמה? כי הוא הבין בגיל 12, שהוא הולך להיות מלך ישראל. להיות מלך ישראל זה התפקיד הכי קשה והכי מסובך בעולם. למה? כי עם ישראל הוא עם קשה, הוא עם קשה עורף. לא רק שהוא עם קשה עורף, הוא גם עם חכם ונבון, דעתן, ולהיות מלך, פירושו של דבר לנהל הרבה מאוד אנשים שכל אחד מהם הוא חכם במידה מסוימת, אבל הוא חושב שהוא יותר חכם מכולם. נכון, אנחנו מכירים את זה, אם אנחנו מכירים כמה יהודים, לא צריך להסביר את מה שאני אומר. שלמה המלך הבין את זה בגיל 12, והוא אמר, איך אני עכשיו אנהל אנשים חכמים? כדי לנהל אותם אני צריך להיות מאוד מאוד חכם. ולכן הוא אומר לקדוש ברוך הוא, זה הדבר שאני הכי רוצה, תן לי חוכמה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, מכיוון שלא ביקשת עושר, ולא ביקשת כבוד, ולא ביקשת את מה שכל האנשים השטחיים מבקשים, אלא ביקשת את הדבר האמיתי, אני אתן לך חוכמה, כמו שאף אחד בעולם, לפניך או אחריך, לא יהיה לו. אתה תהיה האדם הכי חכם בעולם, ויחכם מכל האדם. ואני אתן לך גם את יתר הדברים. מה שלא ביקשת. כי ידעת לבקש את הדבר הנכון. עכשיו שלמה היה חכם, הוא כתב בתנ"ך שלושה ספרים, משלי, קהלת ושיר השירים. וכאן המדרש מביא פסוק מספר קהלת, בפרק ז', אומר שלמה המלך כך, אחרי שקיבלתי חוכמה, לא ביקשתי אותה סתם, אני ניצלתי את המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לי, וניסיתי להבין את כל המציאות, להבין כל מה שאני יכול להבין, ובעיקר, מה שלמה עשה עם החוכמה, מה הוא רצה להבין? הוא רצה להבין את חוכמת האלוקים.
תראו מה אומר שלמה. רבי יצחק פתח, כל זה ניסיתי בחוכמה. אמרתי איך קמה והיא רחוקה ממני. ניסיתי להבין בחוכמה שהקדוש ברוך הוא נתן לי את התורה שלו. את חוכמת האלוקים בעצמה. אז את כל המצוות ניסיתי להבין. אמרתי איך קמה, אמרתי הנה באמצעות החוכמה אני יכול להבין הכל, אבל והיא רחוקה ממני. חוכמת האלוקים היא כל כך נשגבה, שלא משנה כמה חוכמה יהיה לי, אני לא מצליח להכיל אותה. אבל למה הוא התכוון באופן ספציפי? תראו את ההמשך של המדרש. כתיב, כתוב בספר מלכים א' פרק ה' פסוק ת' ויתם אלוהים חוכמה לשלמה ותבונה הרבה מאוד, הרבה מאוד. כשהקדוש ברוך הוא נותן בנדיבות, הרבה זה באמת הרבה. תראו כמה הרבה. ויתן אלוהים חוכמה לשלמה ותבונה הרבה מאוד, ורוחב לב כחול אשר על שפת הים. כחול אשר על שפת הים. מה זה החול אשר על שפת הים? גרגירי החול על שפת הים. כמה זה? הרבה. אפשר לספור את החול אשר על שפת הים? לא. אבל אומר המדרש, מה הכוונה? מהו כחול אשר על שפת הים? רבנן אמרי נתן לו חוכמה כנגד כל ישראל. שנאמר, ויהי מספר בני ישראל ככל הים. אם אנחנו מבינים מה כתוב פה, זה מדהים, תראו. עם ישראל, כמו שאמרנו, הוא עם חכם. כתוב על זה בתורה. ואמרו כל הגויים, רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. עכשיו אנחנו יודעים את זה, נכון? יש הרבה יהודים חכמים. אם ניקח את כל היהודים שהיו, מאברהם אבינו, יצחק, יעקב, השבטים, כל עם ישראל מאז עד אחרית הימים, כולל כל גאוני הדורות ששמענו עליהם וששלא שמענו עליהם. כל התנאים והאמוראים והנביאים והראשונים והאחרונים. יש יהודים שהחוכמה שלהם היא פשוט מעוררת הוד וכבוד. אם ניקח את כל החכמים כולם ונרכז את החוכמה שלהם, החוכמה של שלמה הייתה יותר משל כולם ביחד. זה המשמעות, נתן לו חוכמה ורוחב לב כחול אשר על שפת הים. מה זה כחול אשר על שפת הים? כנגד כל ישראל שנמשלו לשפת הים, לחול אשר על שפת הים. ועם כל החוכמה הזאת, הוא ניסה להבין את התורה, והוא הבין. זה נקרא את כל זה, שימו למה פירוש את כל זה ניסיתי בחוכמה, אמר שלמה, על כל אלה עמדתי, על כל מצוות התורה. 612 מתוך 613 מצוות התורה, שלמה הבין בחוכמתו. דבר אחד הוא לא הצליח להבין עם כל החוכמה. אמר שלמה, על כל אלה עמדתי, ופרשה של פרה אדומה, חקרתי ושאלתי ופשפשתי, כלומר ניסיתי לברר ולחפש ולנסות להבין, אמרתי איך קמה והיא רחוקה ממני. הוא מנסה להבין את הפרשה הזאת שעליה נאמר חוקה, זאת חוקת התורה, והוא לא מצליח. את כל יתר הדברים הוא הבין, גם את הדברים האחרים שעליהם כתוב חוקה, אבל על פרה אדומה, את זה הוא לא הצליח. הוא לא הצליח להבין, והרבנו בחיי קצת הסביר איפה הקושי. הקושי הוא איך דבר אחד, אותה פרה אדומה, כוללת בתוכה טומאה וטהרה, שני ניגודים, ומי שעוסק בהכנתה נטמא, ואחרי שיש את המוצר, המוצר הזה, אפר פרה אדומה, יכול לטהר את הטומאה החמורה ביותר בעולם. שלמה מנסה ומרים ידיים. בהמשך של הדברים, במדרש רמב"א, כתוב עוד דבר אחד, לא פחות מרתק, ואחרי זה תראו את החיבור שבין שני הדברים. בפרשה י"ט, פסקה ו', קראנו קודם לכן מפסקה ג', אני עובר עכשיו לפסקה ו'. ויקחו אליך, זוכרים ששאלנו? הקדוש ברוך הוא מדבר אל משה ואל אהרון, אבל אחרי זה כתוב, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך, פרה אדומה. מה זה אליך? אליך זה למשה, מה עם אהרון? אז אני לא אתייחס עכשיו לשאלה מה עם אהרון, אבל אני רוצה לשאול, להתייחס לשאלה, למה בכלל צריך את המילה אליך? ויקחו פרה אדומה, מה זה אליך? אליך למשה? אומר המדרש, אמר רבי יוסי ברבי חנינה, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לך אני מגלה טעם פרה, אבל לאחר
חוקה. כלומר, בתוך המילה אליך כתוב שהקדוש ברוך הוא גילה למשה, משה הבין את טעמי הפרה. אותו דבר, שאף אחד בעולם לא יכול להבין, אין לו גישה להבין, כולל לו לשלמה עם כל חוכמתו, היה אדם אחד בעולם שכן הבין את זה, וזה משה רבנו בעצמו. עכשיו, למה כתוב פה ויקחו אליך פרה אדומה? דבר על בני ישראל. לבני ישראל אתה תגיד שזה חוקה. ככה הקדוש ברוך הוא אומר לו. זאת חוקת התורה, דבר על בני ישראל. לבני ישראל אתה תציג את זה בתור חוקה. לך אני אגיד, אבל זה הדבר היחיד בתורה שאני מגלה לך, ולא מצווה עליך לומר לבני ישראל, יותר מזה, אל תגלה את זה לבני ישראל. כלומר, כשכתוב, זאת חוקת התורה, דבר על בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה, המילה אליך באה לייחד את משה רבנו כמי שהוא היחיד שיודע את הסיבה לכל העניין של פרה אדומה, כל הקושי, את הסיבות האלה, רק משה יודע, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו, לבני ישראל אל תגלה את זה, זה דבר חריג. כי כל התורה שהקדוש ברוך הוא נתן למשה בסיני, הוא ציווה אותו ללמד בני ישראל. כתוב בפרשת משפטים, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אז רש"י מביא שם במקום את המדרש, תציג בפניהם את כל התורה שאני מלמד אותך כשולחן ארוך. תסביר להם את טעמיה, סודותיה ודקדוקיה. זה נאמר על כל המצוות בתורה, חוץ מאחת. פרה אדומה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, לך אני מגלה את טעמי הפרה, אבל אתה לא מגלה את זה לאף אחד אחר. לא כי זה סוד כמוס, יותר מזה. זאת אומרת, זה לא כאילו אם משה היה רוצה, הוא יכל לגלות. רק משה יכל לדעת את טעמי הפרה, וכל אחד אחר לא אין לו גישה לזה. וכמו שאני אומר, אם משה רבנו יודע את טעמי הפרה, כמו שהזכרתי כמה פעמים קודם לכן, זה אומר שאין מצוות או חוקים בתורה שאין להם סיבות. יש סיבות. אנחנו לא מסוגלים לקלוט את הסיבות. כי השכל שלנו מוגבל. משה רבנו ידע את מה שאנחנו לא מסוגלים לדעת. ועכשיו השאלה הגדולה היא כמובן, למה משה ידע? למה רק למשה הקדוש ברוך הוא מגלה את זה? אם זה דבר שהאדם כאדם לא יכול להשיג אותו, אז למה משה יוצא דופן? איך משה כן יכול? ולמה רק למשה ומשה לא יכול לחלק את זה עם אף אחד אחר? ולמה שלמה עם כל החוכמה המדהימה שהקדוש ברוך הוא נתן לו כנגד כל חוכמתם של כל ישראל לאורך כל הדורות, ככל אשר שפת הים, מנסה ולא מצליח? ואחד הדברים שעליהם אני רוצה להתעכב, ויש פה דברים יפהפיים שאני רוצה לחלק איתכם, זה האמביציה הזאת, השאיפה של שלמה כן להבין. הרי כתוב זאת חוקת התורה. והקדוש ברוך הוא אומר, ושלמה ידע את זה. שלמה קיבל את התורה, כמו שכתוב, בתורה כתוב שזאת חוקה. חוקה זאת אומרת, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אין לך רשות לערער. והנה שלמה כן רוצה לערער. למה? הוא חכם. והוא מנסה ולא מצליח. בשורה התחתונה הוא לא מצליח. אז בואו נראה עכשיו גמרה מדהימה שמתייחסת לעניין הזה, זה דבר מאוד עמוק, אני מקווה שנספיק את זה. גמרא במסכת ראש השנה, בדף כף א' עמוד ב', אמר רבי אבאו. רבי אבאו מחכמי התלמוד מביא פסוק בספר תהילים פרק י' ב'. אמר רבי אבאו, אמרות השם אמרות טהורות, כסף צרוף בעלי לארץ מזוקק שבעתיים. הנה הפסוק למי שרוצה לראות אותו בגדול. אמרות השם אמרות טהורות. אולי קודם נסביר את הפשט של המילים. אמרות השם זה ויומר אלוקים את כל הדברים האלה, מתן תורה, קדוש ברוך הוא. אמרות השם זה התורה. אז מה כתוב פה? אמרות השם אמרות טהורות. שימו לב, מאוד מעניין. אנחנו מדברים עכשיו על פרה אדומה. ורבנו בחיי הסביר את הבעייתיות עם פרה אדומה, שהיא כוללת בתוכה טומאה וטהרה. שכל העוסקים בה נטמאים, כשהם מכינים אותה, אבל
במוצר, שזה איפה פרה אדומה, כשמזים אותו על האדם שתמה בתומה החמורה ביותר, אבי אבות התומה, תומת מת, זה מתאר אותו. אז המושגים תומה וטהרה נמצאים בתוך העניין של פרה אדומה, והם מופיעים בתורה במקומות שונים. וזה לכם התמה, דברים טהורים, עכשיו, כתוב פה, כתוב כאן, אמרות השם אמרות טהורות. אמרות השם זה תרי"ג המצוות. התורה, שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו. מה כתוב כאן? שכל האמרות האלה הן טהורות. כסף צרוף. בואו נסביר את המילים. כסף. כסף צרוף. כשחופרים באדמה להוציא מתכות יקרות, כסף, זהב, נחושת. כאן הפסוק מתייחס לכסף מסיבות שאני לא אכנס להם עכשיו כי זה ארוך ויוציא אותנו מן העניין. אז זה נכון לגבי כל המתכות האחרות. גם כן, כשמוציאים גוש מן האדמה שיש בו כסף, הכסף הזה מעורב עם לכלוך, עם סיגים, עם דברים שלא שייכים. אז מה עושים? כדי לעשות מזה כסף טהור, צורפים את זה. אני אחזור על דברים שדיברתי עליהם בהרצאות אחרות, גם כן על למה הצורף נקרא בעברית צורף. מה השורש של המילה? אז השורש של המילה הזאת היא עוד צדיק רש פי. צדיק רש פי זה לצרף. איך זה קשור לפעולה של זיקוק המתכת? אז ככה. כשאני חוצב מן האדמה כסף או זהב, הוא מגיע עם לכלוך. הלכלוך לא שייך לכסף הטהור. הוא אבל מעורב. וכשהוא מעורב, הסיגים והלכלוך מפרידים בין החלקים השונים של הכסף. כשאני שם את זה בקור ההיתוך, שזה חום גבוה מאוד, שכל הפסולת נשרפת או מופרשת הצידה, כשזה מופרש הצידה, מה שנשאר זה הכסף הטהור עצמו, ואז הכסף מצטרף אחד לשני, במקום שהייתה הפרדה על ידי השיגים ועל ידי הלכלוך, לכן כסף צרוף, לכן הצורף נקרא צורף, כי הוא מצרף את הדברים באופן נקי, ללא כל הפסולת. אמרות השם אמרות טהורות כסף צרוף בעליל. מה זה בעליל? בעליל בלשון הקודש זה ברור, בבירור, כמו הדבר ברור בעליל או נראה בעליל. בעליל הכוונה כנראה, זה קשור למילה, זה מעל כל דבר שיכול לבלבל או דבר ברור בעליל. לשון מעל. אוקיי. כסף צרוף בעליל לארץ. לארץ. אמרות השם הרי מגיעות מן השמיים. אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם. אבל האמרות האלה ירדו לארץ. וכשהם ירדו לארץ הם ירדו ככסף צרוף, מזוקק. כסף צרוף בעליל לארץ מזוקק שבעתיים. מה זה שבעתיים? שימו לב, זה דבר מאוד מאוד יפה וחכם ועמוק. מזוקק שבעתיים. אז זה הפסוק. אני אסביר את זה עוד רגע, את השבעתיים, בואו נחזור לגמרא. אומרת הגמרא ככה. אמר רבי אבאו, אמר קרא, אמרות השם אמרות טהורות כסף צרוף בעלי לארץ מזוקק שבעתיים. רב ושמואל. רב אמר, 50 שערי בינה נבראו בעולם. וכולם ניתנו למשה חסר אחד, שנאמר ותחסרו מעט מאלוהים. עכשיו כאן מצוטט דבר מאוד מאוד גדול, שאני אזכיר אותו כאן רק באופן כללי. כתוב במדרש, הגמרא כאן מצטטת פה בעצם מדרש, 50 שערי בינה נבראו בעולם, וכנגדם נבראו 50 שערי טומאה. מעניין, זה לא ממש זה מול זה. ההפך מטומאה זה טהרה. ההפך מבינה זה כסילות, טיפשות, או אינני יודע מה. אבל הנה המדרש שם את זה מול זה, והוא אומר שזה מה שנברא. גם את זה לעומת זה עשה אלוקים. מה זה הזה לעומת זה? מצד אחד 50 שערי בינה, מצד שני 50 שערי טומאה נבראו בעולם. קצת נסביר את זה. קודם כל נסביר את המושג שנקרא שער. שער זה פתח של כניסה למקום, לתחום. יש 50 כאלה בעולם. 50 שערי בינה. בינה
זה מלשון התבוננות, מלשון בן, מלשון בניין. החוכמה מגיעה מבחוץ. הבינה היא אחרי שאני קולט את החוכמה, אני מבין דבר מתוך דבר, ואם אני מבין, אני יכול לפתוח את השער. יש 50 שערי בינה בעולם. מול 50 שערי הבינה, יש 50 שערי טומאה. והזה לעומת זה הוא כזה. הבינה היא בינת הלב. החוכמה היא אל השכל. הבינה היא בינת הלב. הלב מבין או אמור להבין, אחרי שהוא מקבל את החוכמה, הוא אמור להבין ולבנות את הדברים, את ההשלכות הנובעות מהבנת החוכמה שהוא קיבל. הלב יכול לעשות את זה רק אם הוא לא אטום. אם הלב אטום, אז הוא לא יכול, אז אין לו גישה לבינה. ולכן הטומאה היא ההפך של הבינה. הטומאה זה אטימת הלב שלא מסוגלת לתת ללב להבין את הבינה. 50 שערי בינה נבראו בעולם, וכולם ניתנו למשה. נבראו בעולם, זאת אומרת בריאת העולם. בריאת העולם כוללת 50 שערים. כולם ניתנו למשה, חוץ מאחד. כלומר, 49 ממתת מתוך 50 שערי הבינה ניתנו למשה, שנאמר, ותחסרו מעט מאלוקים. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, וברא אלוקים ברא את השמיים ואת הארץ עם החמישים, ותחסרו את משה מעט מאלוקים, אז הוא מקבל 49 מתוך החמישים. תראו מה רש"י אומר על הגמרא הזאת. אמר רבי אבהו, אמר קרא, אמרות השם אמרות טהורות, כסף צרוף בעלי לארץ מזוקק לשבעתיים. בעלי לארץ, בעלי, אמרנו, זה ברור, גלוי לכל, גלוי לכל. אז מה שמשה קיבל, שזה 49 מתוך ה-50, זה גלוי לכל, זה בעלי לארץ. כלומר, כל מצוות התורה, תרי"ג מצוות התורה, הן לכאורה גלויות לכל. 50 שערי בינה נבראו בעולם. סייפה דהי קרא, דרשה רב ושמואל, הם מתייחסים לסוף הפסוק שכתוב שם מזוקק שבעתיים. תראו מה רש"י אומר. סייפה דהי קרא, דרשה רב ושמואל, מזוקק שבעתיים, שבע שביעיות. מה זה שבעתיים? זה פעמיים שבע. שבעתיים. שבע ועוד שבע. אבל זה לא שבע ועוד שבע, אלא זה שבע כפול שבע. זה נקרא שבעתיים. מזוקק שבעתיים. אז ככה, אמרות השם אמרות טהורות, שזה מצוות התורה, כסף צרוף בעלי לארץ, מזוקק שבעתיים, שבע שביעיות. שבע שביעיות, שבע כפול שבע, זה 49, והם 50 חסר אחת שנמסרו למשה. למדנו ש50 נבראו, שהרי מעט נחסר משה מהאלוקים, כן? אז אם כן, הוא קיבל 49, דכתיב ותחסרו מעט מאלוקים, במזמור, מה אנוש כי תזכרנו, שזה פרק י"ב, מזמור, מה אנוש כי תזכרנו. אוקיי. טוב, הגמרא ממשיכה. ואחרי ש... בואו נסכם את מה שראינו עכשיו, ועכשיו תראו מה הגמרא ממשיכה. מצוות התורה כוללות 613 מצוות. כולם ניתנו באופן ברור, גלוי לכל, בעליל, לארץ. מן השמיים לארץ. וכולם ניתנו למשה, אבל לא כולם, אחד לא, החמישים. רק השבעתיים, שזה שבע כפול שבע, שזה 49. ממשיכה הגמרא, עכשיו נראה את הגמרא ברצף. ממשיכה הגמרא. מיד אחרי זה הגמרא אומרת כך. ביקש קהלת למצוא דברי חפץ. ביקש קהלת, קהלת זה שלמה המלך, להיות כמשה. כלומר, משה מקבל 49 מתוך ה-50. קהלת, כך כתוב בסוף ספר קהלת, אחד מהפסוקים בסוף ספר קהלת, זה ביקש קהלת למצוא דברי חפץ. מה זה דברי חפץ? חפץ זה רצון. הוא רצה להבין את הרצון האלוקי. ביקש קהלת למצוא דברי חפץ. ביקש קהלת להיות כמשה. קהלת זה שלמה המלך. יצאה בת קול ואמרה לו, וכתוב יושר דברי אמת. ולא קם נביא עוד בישראל כמשה. אתה לא יכול להיות כמו משה. אתה לא יכול... תזכרו את הביטוי הזה. קהלת, כלומר שלמה, רוצה להיות כמשה. אומרים לו, עכשיו במה הוא רוצה להיות כמשה? משה הוריד את התורה, והתורה הייתה גלויה, נכון?
צרוף בעלי לארץ מזוקק שבעתיים אמרות השם אמרות טהורות. ביקש קהלת להיות כמשה, יצא בת קול ואמרה לו, אתה לא יכול להיות כמשה, כי כתוב בתורה, ולא גם בישראל נביא להיות כמשה. במה הוא לא יכול להיות כמשה? הרי את כל התורה שמשה קיבל בסיני, הוא הצטווה ללמד את עם ישראל. חוץ מדבר אחד. אתה תלמד אותם את פרה אדומה, אבל אל תאמר להם את הכללי, את הטעמים של פרה אדומה. זה אני מגלה רק לך. בזה ביקש שלמה להיות כמו משה. הוא רצה להבין את מה שנאמר למשה. אמרו לו, יצא בת קול משמיים, ואמרה לו, לא, כתוב בתורה, כתוב יושר דברי אמת, וכשכתוב זה אמת, נראה בהמשך מה זה הדברי יושר, זה דבר מקסים ביופיו. וכתוב יושר דברי אמת. מה שכתוב בתורה זה אמת. מה כתוב בתורה? שלא קם נביא עוד בישראל כמשה, ולכן אתה שואף להיות כמשה, אתה לא יכול להיות כמו משה. אבל הגמרא ממשיכה ואומרת, זה רב ושמואל. חד אמר, בנביאים לא קם, אבל במלאכים קם. זאת אומרת, שלפי שיטת אחד מהמוראים האלה, רב ושמואל, זה לא דבר מוחלט שלא קם בישראל נביא עוד כמשה. נכון, נביא כמו משה לא יכול להיות, אבל מלך כן יכול להיות. כתוב אף אחד מהנביאים לא יכול להיות כמו משה, אבל שלמה הוא מלך. אז לכן, הוא אומר שמצד, וזה מסביר למה שלמה בכל זאת התעקש, הרי אם זה בלתי אפשרי, אז החוכמה מחייבת לא להתעקש במקום שלו. למה הוא בכל זאת רצה? כי ההסתייגות הזאת לא חלה עליו. ההסתייגות הזאת לא חלה עליו כי הוא לא נביא אלא הוא מלך. ואחד אמר, בנביאים לא קם, במלאכים קם. אלא מה אני מקיים? ביקש קהלת למצוא דברי חפץ. ביקש קהלת לדון דינים שבלב, שלא בעדים ושלא בהתראה, יצא בת קול ואמרה לו, וכתוב יושר דברי אמת. אז לא חשוב עכשיו ההסבר של מה הוא רצה, אבל בכל מקרה, לפי השיטה של אחד מהמוראים האלה, שלמה באמת לא התיימר להגיע למקום שנמנע ממנו, אלא הוא רצה להיות כמו משה, וזה היה שייך, אבל הוא לא הצליח. עובדה שהוא אומר, את כל זה ניסיתי בחוכמה ולא הצלחתי. כאן אני רוצה להראות לכם דבר מדהים. הדבר הזה נמצא בתורת הקבלה, על הגמרא הזאת. מביא את זה הבניהו בן יהוידע, הבן איש חי. וזה מופיע בספרי קבלה נוספים. למעשה השורש של הדבר הזה נמצא בתיקוני זוהר. בואו תראו. אני רק אומר כך, ששלמה המלך, שכמו שאמרנו עליו, הוא היה החכם מכל אדם. אתם יודעים מה? בואו נאמר את הדבר הזה לפני. יש שני תחומים בעולם. יש תחום שנקרא חוכמה, ויש תחום שנקרא נבואה. על שלמה המלך כתוב, ויחכם מכל האדם. לא היה אדם חכם לפניו כמוהו, ולא היה אדם חכם אחריו כמוהו, עד אחרית הימים. זה שלמה. על משה כתוב, ולא קם בישראל נביאות כמשה. זאת אומרת, בנבואה לא ייתכן מישהו יותר ממשה. בחוכמה לא ייתכן מישהו יותר משלמה. מה ההבדל בין חוכמה לבין נבואה? תקשיבו טוב, זה דבר חשוב ועמוק. חוכמה נמצאת בתוך האדם. זאת אומרת, החוכמה שייכת לאדם. היא מגיעה אל האדם, היא בחוץ, אבל היא שייכת לאדם. הנבואה מגיעה מריבונו של עולם אל הנביא. ולכן, הנבואה באה מבחוץ. מי הקדוש ברוך הוא אל נשמת הנביא, אל תודעת הנביא. החוכמה ניתנת לתפיסה באמצעות האדם. שלמה היה בפסגה של החוכמה, משה היה בפסגה של הנבואה. עכשיו מה שקורה זה ששלמה מנסה להגיע אל מדרגת משה בנבואה מבחינת ההבנה של הדבר היחיד שאותו משה הבין, ואף אחד אחר לא הבין, וזה הטעמים של פרה אדומה. שימו לב לדבר מרתק, שיש קשר במהות בין שלמה למשה, בשם שלהם. כל האותיות של משה מופיעות בשם של שלמה. בסדר אחר. אבל יש שם גם את המם, גם את השין וגם את ההי. נכון? מה יש שם? תוספת של למד. אחרי שלקחתם את זה בחשבון, בואו נראה את הדברים המדהימים של הבניהו בן יהוידע, הבן איש חי. הפירוש של הבן איש חי על הגמרא נקרא בניהו בן יהוידע. הוא אומר כך, הוא ביקש שלמה, שם על אותה גמרא במסכת ראש השנה בדף כ"א, הוא ביקש שלמה להשיג דברים כמוהו, כמשה,
ויצאה בת קול ואמרה לו, וכתוב יושר דברי אמת. כי הוא ראה ששמו של משה רבינו עליו השלום כלול בשמו. ולא עוד, אלא שנוספה בו האות למד. אז לכן הוא שאף, הוא אמר, כל מה שיש למשה יש גם לי. יש לי גם תוספת של למד, אבל אם משה יכול, גם אני יכול. יצא בת קול ואמרה לו שאין שם משה האמור בשם שלמה כסדרו ביושר. כי סדר זה קודם כל מם, אחרי זה שין, אחרי זה היי, זה כבר קבלה, זה כתוב בכתבי הארי, כי סדר זה של אותיות משה, מם, אחרי זה שין, אחרי זה היי, מורה על תגבורת החסדים בו. כמו שאמר רבנו הארי ז"ל בשער הפסוקים על הפסוק, ותקרא שמו משה, ותאמר כי מן המים משיתיהו, מים זה חסדים, מן המים משיתיהו. כי רק סדר זה של שם משה יורה על תגבורת החסדים בו. לכך אמר לו, מה שכתוב בו ביושר, כלומר ביושר, כלומר בסדר הזה, הוא דברי אמת. ואתה, שלמה, בשמך, אין כתובים אותיות משה ביושר, כלומר לפי הסדר הזה. המם לא לפני השין, והשין לא לפני ההי. וזה מה שעושה את ההבדל. עכשיו, הדברים האלה הם דברים מאוד מאוד עמוקים. כמו שאתם רואים, זה מגיע מהארי הקדוש. אני רק ארמוז לזה קצת, לא שאני מבין את זה. אני מבין בזה טיפה מן הים. אבל יש הרוב מוחץ שהדברים אני לא מבין. רק שימו לב, משה משוי מן המים. המים מתהרים באמצעות הטבילה במקווה, והמים הם מרכיב מאוד מרכזי בהזעת אפר מהפרה. מים חיים אל כלי. והמים מתארים, והסוגיה הנידונת פה זה הנושא של העירוב של התומעה והתארה בתוך פרה אדומה, שמתארת את התמאים ומתמת את התיאורים, ומשה היה שייך לדבר הזה בגלל שמן המים משיתיו. ישנו ספר נוסף בקבלה שאומר את הדברים האלה, הוא רק מוסיף על זה עוד פרט אחד שבגלל לא חשבתי שחשוב לראות את זה. בואו נראה, ספר שנקרא ייטב לב על פרשת חוקת, גם כן באור על פי הקבלה על התורה. הוא אומר ככה, ונראה לי באור העניין הזה על פי דעית במדרש. על פי מה שמופיע במדרש, ביקש שלמה להיות כמשה. יצא בת קול ואמרה לו, וכתוב יושר דברי אמת, לא קם במשה, לא קם כמשה. ופרשו המפרשים, על פי מה שנודע, כי משה ידע טעם פרה, דכתיב ויקחו אליך. ואמרו חז"ל שם במדרש, הראינו לכם קודם, לך אני מגלה טעם פרה. עוד איתה במדרש, כי אמר שלמה, על כל התורה עמדתי והבנתי ופרשתי, ועל פרשת פרה אמר, על כן אמרתי איך קמה והיא רחוקה ממני. וזהו שאמרו ביקש שלמה להיות כמשה. רוצה לומר, לידע טעם פרה כמשה. עכשיו תראו מה הוא מוסיף כאן. ומה שעלה על דעתו כך, הוא מפני שכתוב, ולקחו לטמא מאפר שריפת החטאת. ולקחו לטמא מאפר שריפת החטאת. לטמא, האות הראשונה למד, מאפר, האות הראשונה מם, שריפת, האות הראשונה שין, החטאת, האות הראשונה היי. ראשי תיבות הם שלמה. לא לפי הסדר, אבל יש שם את האותיות של שלמה. ועל זה יצאה בת קול ואמרה לו, וכתוב יושר. כלומר, דרוש הראשי תיבות הנעל, הנזכרים לאל, ביושר, שהם אותיות למשה. ולא שלמה, שהוא בהפך אטוון, שהאותיות הן לא לפי הסדר. ביקש שלמה המלך להיות כמשה. יש בו את האותיות ממשין היי, עם למד. מה זה? אם נקרא את זה, לפי הסדר של ממשין היי, משה, עם למד בהתחלה. אז שלמה רוצה להגיע למשה. הוא רוצה להגיע למשה, עם למד בהתחלה. מה כתוב בתורה? ולא קם בישראל, נביא עוד, כמשה. אז אתה לא יכול להיות למשה, כי לא קם בישראל נביא כמשה. משה הוא ייחודי. והשאלה היא במה משה ייחודי? ואיך זה קשור לאותו פסוק שראינו בפרק י' ב' בתהילים, אמרות השם אמרות טהורות כסף. צרוף בעליל לארץ מזוקק שבעתיים.
משה רבנו עלה למרום, עלה לשמיים, והיה שם, והביא משם את התורה. משה רבנו היה האדם היחיד בעולם שיצא מן העולם הפיזי, ועלה למציאות שמעל העולם הפיזי, ומשם הוא הביא את התורה לתוך העולם הפיזי. שלמה מעולם לא יצא מן העולם הפיזי. אז מה פירוש הוא רצה להיות כמשה? הוא רצה לעלות לשמיים? הוא לא רצה לעלות לשמיים. הוא רוצה להבין את העניין של פרה אדומה. את העניין של פרה אדומה יכל להבין רק משה, ואני עכשיו אסביר פה שם בתמצית דברים מאוד עמוקים שיסגרו פחות או יותר את מה שאנחנו אוכל לחסות הערב. בפרשת השבוע, באופן מאוד מרתק, השנה זה יוצא ככה. אנחנו קוראים את פרשת כי תישא. פרשת כי תישא כתוב בסוף הפרשה, שכשמשה ירד מן ההר עם הלוחות השניים, קרן אור פניו. קרן אור פניו, עד כדי כך שלא יכלו, יראו מגשת אליו, לא יכלו לראות את האור הנובע מן הפנים של משה. יצא לי לדבר על זה בהרצאות אחרות, אבל אני לוקח בחשבון שאת ההרצאה הזאת אני רוצה להעמיד בפני עצמה, וזה דברים שחשוב לחזור עליהם פעם אחר פעם, כי אי אפשר להבין אותם בפעם אחת. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון, אז כתוב, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. האדם הוא שילוב של גוף ונשמה. הגוף, פירוש המילה גוף בעברית בלשון הקודש, זה כיסוי. גוף מלשון מגופה, מגופת אסיר, מגופת החבית, כיסוי. הגוף אם כן מכסה את הנשמה. עכשיו מה שצריך לדעת, זה שהגוף של אדם הראשון, למרות שהיה עשוי עפר מן האדמה, כתוב במדרש כך, שתפוח עקבו של אדם הראשון היה מקהה גלגל חמה. העקב בגוף, בואו ניקח עכשיו את הגוף שלנו, כן? העקב בגוף זה החלק הסופי, הנמוך ביותר, הכי מחובר לארציות, לאדמה, העקב. מבחינת הרגישות, העקב היא איבר מאוד מאוד קשיח, למרות שזה בשר ודם ואור, זה לא עצם, אבל עדיין, כל מקום אחר בגוף הוא מאוד מאוד רגיש. העקב היא קשיחה, היא יכולה לעמוד על דברים מאוד קשים ולא להרגיש את ה... זה כאילו המקום הכי גשמי והכי פיזי בגוף. תפוח עקבו של אדם הראשון היה מקהה גלגל חמה, זאת אומרת, כביכול מבחינת האור. או, מי יכול לראות את אור השמש? אור מאוד חזק, מאוד עוצמתי, מאוד מסנבר. תפוח עקבו של אדם הראשון היה יותר עוצמתי מבחינת האור שבו, לא רק האור שנותן אפשרות לראות, אלא המשמעות הפנימית של המושג אור, כלומר, נשגב. מעודן, רוחני, יותר מאשר האור הכי עוצמתי שאנחנו יכולים לעלות על הדעת. מה זה אומר? הרי זה נברא אפר מן האדמה. איך אפר מן האדמה יכול להיות יותר מאיר מגלגל חמה? התשובה, הצירוף של הנשמה. ויצר השם אלוקים את האדם אפר מן האדמה. אפר מן האדמה זה דבר חומרי, מוגבל במקום ובזמן, ולכן בן מוות. מה מחיה את הדבר הבן מוות הזה? הנשמה. נשמת חיים, אבל הנשמה לא רק מחיה את הגוף. הנשמה גם מזככת את הגוף. אדם הראשון לפני החטא, כמו שהקדוש ברוך הוא ברא אותו, היה בו גוף ונשמה, והנשמה זיככה את הגוף, והחלק החומרי שבו היה מאוד מאוד רוחני. יותר מאשר, מבחינת האור, יותר מגלגל חמה. כשאדם אכל מעץ הדעת טוב ורע, אז הגוף שלו התגשם. ברמח"ל כתוב, שמדרגת גופו של אדם הראשון לפני החטא הייתה כמדרגת נשמתו שלאחר החטא. זה היה המצב הראשוני. המצב הזה השתנה. כלומר, היה פה שינוי מהותי בהרכבה של הגוף והנשמה. ואחרית הימים, אחרי תחיית המתים, המתים שיחיו ויזכו לחיי העולם הבא, יחיו בגוף ובנשמה לנצח נצחים. איך זה יכול להיות?
אם הגוף הוא גוף פיזי חומרי, אין מצב. חומר יש לנו גבולות של מקום, גבולות של זמן. איך הוא יכול להתקיים לנצח? אלא מה? שהגוף יתעדן וישוב למדרגה הבסיסית הראשונית שלו, של אדם הראשון לפני החטא, שבעצם החומר הוא חומר מזוכח. זה מה שקרה למשה רבנו. כשמשה עלה לשמיים והוריד את התורה, אז הנשמה שלו זיקחה את הגוף. הגוף, גוף אמרנו זה לשון כיסוי. האדם בעצם זה הנשמה שנמצאת בתוך אריזה שנקראת גוף. הגוף מכסה את הנשמה. המקום בגוף, היום, במצב של אחרי החטא, המקום בגוף שבו רמת הכיסוי היא המינימלית, זה הפנים. לכן בלשון הקודש, הפנים נקראים פנים מלשון פנים. כשאתה מסתכל על הבעות הפנים של האדם, אתה יכול לראות את מצב הרוח שלו. הפנים נותנים את מצב הרוח, תרתי משמע. כלומר, את המוד, את המצב רוח, אבל זה יכול לתת לך אינדיקציה על מצב הרוח, המצב הרוחני שלו. כאילו, הפנים הם החלון להסתכל פנימה אל תוך הנשמה. במידה מסוימת. לכן הפנים נקראים פנים, בלשון פנים. משה רבנו עלה לשמיים, והוא היה שם 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שתה. איך זה יכול להיות? איך אדם יכול להתקיים בלי אוכל? אלא מה? שהגוף, כשמשה רבנו חצה את הגבול שבין העולם הפיזי, בין הארץ לבין השמיים, הוא מגיע למקום ששם המציאות הפיזית מתבטלת ברמת הגשמיות שלה, והנשמה מחיה את הגוף ברמה ההיא של אדם הראשון לפני החטא. כשהוא ירד לארץ, זה נשאר לו. אחרי הלוחות השניות, ואגב, למה אחרי הלוחות השניות ולא אחרי הלוחות הראשונות? סיפור גדול, לא יכול עכשיו, אי אפשר ללמוד כל התורה כולה בערב אחד, ועוד להספיק לישון באותו ערב. כשמשה יורד, הוא יורד והגוף שלו, אותו גוף שלא אכל ולא שתה 40 יום ו-40 לילה, כלומר התעדן והגיע לרמה של מעבר למגבלות החומר, זה היה אצלו. קרן אור פניו. קרן הכוונה היא אור. האור של הנשמה שהשתקף דרך הפנים. הפנים לא היוו גוף, לא היוו מחיצה. ובני אדם רגילים, כולל משה, כולל אהרון וכל נשיאי ישראל, שהיו ברמה של נבואה, הם היו במעמד הר סיני, הם היו נביאים, לא יכלו לשאת או לראות את הדבר הזה, את הפנים של משה, מרוב האור והעוצמה. משה רבנו אם כן חצה את גבולות העולם הזה, היה במציאות שמעבר לעולם הזה. בוא נאמר ככה, זוכרים את המדרש? 50 שערי בינה נבראו בעולם, וכולם ניתנו למשה חוץ מאחד, אבל נבראו 50. נבראו 50. משה קיבל 49, אבל הוא היה ב-50. הוא היה ב-50 כשהוא היה למעלה, הוא היה ב-50. ה-50 זה המעל. העולם הזה הוא 7. הוא נברא בשישה ימים, וביום השביעי שמצורף, 7 זה העולם הזה. 8 זה מעל העולם הזה. 7 כפול 7 זה בעצם 7 אחד גדול, וזה 49. ה-50 הוא ה-8, הוא המעבר, הוא המעבר למציאות הפיזית. עכשיו, משה היה שם, משה היה שם וקיבל את התורה. עם התורה שבה נמצאים כל האמרות האלה, אמרות השם, אמרות תאורות, שזה התרי"ג, כן? עם התורה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה, את העולם, העולם נברא באמצעות כל התורה כולה. משה היה שם, במקום שנברא העולם. ובמקום שנברא העולם, העולם נברא כהעלמה. עולם זה העלמה, כדי לאפשר בחירה. ולכן, בעולם שנברא, יש זה לעומת זה. 50 שערי בינה ו-49 שערי טומאה. 50 במידה מסוימת, אבל זה 49. ממתת. אמרות השם, שימו לב להכפלה, אמרות אמרות, תהורות, יש פה הכפלה של האמירה. זאת אומרת, יש פה
בתוך העולם שהקדוש ברוך הוא ברא נברא גם החלק הפוזיטיבי, גם הטהור וגם הטמא. מי ייתן טהור מטמא? לא אחד. למה נברא הטמא? למה נברא בעולם טומאה, העלמה? כדי להוציא מתוך העלמה את הקדושה. זאת אומרת, שבתוך כל מציאות שכוללת את שתי המערכות, את הזה לעומת זה, מתוך זה בסופו של דבר תתבטל המציאות הנגטיבית ותישאר המציאות הפוזיטיבית. משה רבנו עלה לשמיים, ואומנם הוא קיבל 49, אבל הוא היה ב-50. הסוד של פרה אדומה נמצא ב-50. ב-50 אין טומאה. אין טומאה. עכשיו זה יורד בעליל לארץ. מה יורד בעליל לארץ? הדבר הבעליל, הדבר הברור, הגלוי, זה 49. והם יורדים עד לארץ. אבל השאר ה-50 נשאר בשמיים. מי שהיה בשמיים יכול להבין, זה לא פרקטי בעולם הזה, אי אפשר להסביר את זה בעולם הזה. כי בעולם הזה צריך להיות גם טומאה. ושמה הטומאה והטהרה הן מנוגדות באופן שלא ניתן לגישור. פרה אדומה היא הסוד של התיקון של הדבר הזה. לא יצא לי ואני לא יכול עכשיו, אבל יש לי שיעור שלם על הנושא של פרה אדומה שניתן בשנה שעברה ובשנים שעברו מומלץ לראות שם כדי להבין את הפרטים השונים של פרה אדומה. אבל יש אפר פרה אדומה ואפר פרה אדומה. אפר פרה אדומה כתוב בפסוק, כאן בפרשה, פעמיים, אפר, אפר הפרה, אפר הפרה, אבל כשמדובר על הטהרה כתוב ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת. אתם יודעים מה? אולי הם ירוץ לשם רק כדי להראות את זה. הנה, כאן כתוב פעמיים. ואסף איש טהור את אפר הפרה, והניח מחוץ למחנה, וכיבס האוסף את אפר הפרה. כאן מדובר על הכנת הפרה, אפר הפרה. אבל כשמדובר על הטהרה, אז כתוב ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת. האותיות עפר ואפר, יש בהם שתי אותיות משותפות פי ורש, אבל האלף והעין מתחלפות, אלף ועין. האלף והעין הם למעשה אותו שינוי. אוקיי, האלף והעין מתחלפות. יש הבדל עצום בין עפר לאפר. אפר זה, נגיד, רהיט, מאוד מאוד מיוחד, מעוצב, נגיד ארון, או כיסא או שולחן שעשוי מעץ מיוחד, עם חיתובים מיוחדים, עם חלילה פרצה שריפה, הוא נשרף, נותר ממנו אפר. אפר בהגדרה זה דבר שהיה לו עבר, אבל אין לו עתיד. הוא הגיע למצב של כילוי טוטלי, זה אפר. אפר בהגדרה זה דבר בזוי שכולם דורכים עליו. נכון, הדבר הכי נמוך בעולם הפיזי זה אפר. אבל אפר יש לו יתרון מדהים. האפר יש לו את פוטנציאל ההצמחה, את היכולת לגדל ולהוציא מתוכו חיים. לכן אפר ואפר זה תרתי דסתרי, זה שני דברים שסותרים זה את זה. אפר זה דבר שיש לו עבר ואין לו עתיד. אפר זה דבר שאין שום ערך לעבר שלו, אבל כל הפוטנציאל, כל המהות שלו וכל היתרון שלו, זה ביכולת שלו להוציא חיות, חיים לעולם. אפר פרה אדומה, אני לוקח פרה אדומה, תמימה, אדומה, אדומה, אדום בקבלה זה חומר, זה החומר ברמה הגבוהה ביותר שלו. חומר מאוד מאוד חומרי, מצוין בצבע אדום. אני לוקח את החומר הזה ושורף אותו, מבטל אותו לחלוטין. מתוך הביטול הגמור אני לוקח ויוצר מציאות של טהרה. אנחנו לא מבינים איך זה עובד, כי זה אותו סוד של איך מתאמה יוצא טהור. איך מתאור יוצא, איך הדברים, איך דבר והיפוכו עובדים. בכל מקרה, משה רבנו ידע את הסוד הזה. כי משה רבנו היה במציאות שמעבר למציאות הגשמית. שלמה המלך מנסה בחוכמה, ובחוכמה אי אפשר להגיע לזה. אי אפשר להגיע לזה. כשמשה רבנו
גופו התעדן והגיע למדרגה של אדם הראשון לפני החטא. ועל זה כאמור, נתתי שיעור שלם אתמול, כדאי מאוד לשמוע אותו, על פרשת כי תישא, על האור המסתורי שנובע, נבע מפניו של משה רבנו. בכל מקרה, כשמשה מגיע אחרי שהוא היה בשמיים למדרגה הזאת, שגופו מתעדן ומגיע למדרגה של אדם הראשון לפני החטא, אז שימו לב לדבר האחרון שבו נסיים. משה רבינו בסוף ימיו כתוב עליו שביום היותו בן 120 שנה לא קהתה עינו ולא נס לחו. זאת אומרת, המדרגה שאליה הוא הגיע, אותו מצב של עידון שהוא הגיע אליו בקבלת התורה כשהוא ירד והביא את התורה, המצב הזה נשאר איתו עד יומו האחרון. עכשיו על משה רבינו כתוב שהוא מת. וימות שם משה עבד השם. זה הפסוקים האחרונים בתורה. אבל אחד הדברים המרתקים הוא שלא ידע איש את קבורתו. ויקבור אותו בגיא, הקדוש ברוך הוא בעצמו קבר אותו. מה זאת אומרת שהוא מת? אז אומר הרמב״ם, באופן מאוד מעניין, בהקדמתו ליד החזקה, שמשה רבנו לא מת. ככה הרמב״ם אומר, ומה זאת אומרת? כתוב בתורה שהוא מת, אז הוא מסביר. והיה הסתלקותו מאיתנו מבחינתנו למוות. כאילו הוא איננו איתנו, לכן לכאורה הוא מת. אבל הוא אומר, הוא מביא את המדרש, שמשה רבנו לא מת, אלא עלה הוא משמש במרום. הוא לא היה צריך למות. הוא לא היה צריך למות בצורה של המוות הרגיל. מכיוון שהמוות הזה בא בעקבות חטא אדם הראשון. הועיל וגופו התעדן כתוצאה מזה שהוא הגיע למצב שקרן אור פנה, ולא רק אור פנה, והפנים אמרנו, זה הפנימיות, זה משקף את כל המערכת. אז לכן, אף אחד לא ראה אותו מת. אף אחד לא התעסק בקבורתו, הוא מעולם לא חלה עליו תומעת מת. לא ראו, מה שנקרא, לא ראו גופה של משה. הקדוש ברוך הוא בעצמו קבר אותו. והקבורה הזאת, כתוב בספרי קבלה, שמשה רבנו קבור בשמיים. הקדוש ברוך הוא קבר אותו. בגיא, מול בית פאור הזה, מול המקום הזה, אבל המציאות היא מציאות של, כמו שהוא עלה לשמיים ככה, הקדוש ברוך הוא בעצמו קבר כביכול את גופו של משה, כביכול. אבל זה לא, גופו של משה, זה לא, במילים אחרות, לא חלה על משה תומעת מת. מבחינתנו. אנחנו לא ראינו גופה, ואף אחד לא קבר או נטמע בתומעת מותו של משה. הקדוש ברוך הוא בעצמו קבר אותו, וזה אומר שמשה רבנו היה במציאות שמעבר למגבלות של החומר בעולם הזה, של הממתת, הוא היה בנון. אמנם הוא לא קיבל את זה על מנת להעביר את זה לעם ישראל, אבל היה לו שייכות לזה. ולכן אין טעם לנסות להבין את העניין, לא כי אין לזה סיבה, אלא כי הסיבה נמצאת במקום הרבה יותר גבוה מהיכולת שלנו לתפוס את זה. ואפילו שלמה, שהיה החכם מכל אדם, בחוכמה אין אפשרות לתפוס את זה. גם בנבואה לא, רק בנבואת משה. ולא כאן בישראל נביא עוד כמשה. ולכן גם הנביאים האחרים לא יכלו להבין את העניין של פרה אדומה. אבל משה כן, כי משה היה במציאות של התורה עצמה, והתורה מטהרת כל תמה. אמרות השם אמרות טהורות, מזוקק שבעתיים, אז שזה יורד לכאן אנחנו מקבלים את 49, אבל יש את 50, שם נמצא הסוד של פרה אדומה. טוב, זה חלק מהדברים, וכאמור זה חלק, אני לא יכול עכשיו להמשיך יותר, כי פשוט יש לנו מגבלה של שעון, של זמן, אבל מי שירצה תוספת הרחבה בנושא של פרה אדומה, יש הרצאות נוספות שנאמרו בשנים שעברו, על עניין של פרה אדומה מומלץ מאוד, למי שהנושא מעניין אותו וזה נושא מרתק, ללכת ולשמוע את זה שם. אלה הדברים לשיעור שלנו היום. תודה רבה לכם על ההקשבה. אני מקווה שפרשת השבוע, פרשת כי תישא, עם ההפטרה המיוחדת שלה, פרשת פרה וההפטרה של פרה אדומה, אז בשבת הקרובה, אחרי השיעור שלנו היום, הדברים יהיו קצת יותר מבוארים. אז זהו, אלה הדברים להיום.